כ"ה אלול זה יום בריאת העולם. זה נחמד לציין את יום בריאת העולם, שמתחיל הקדוש ברוך הוא לברוא את האור, ויהי אור. אבל באמת, למה זה משנה כל כך? העולם הוא כל הזמן מתחדש. מתחדש. מחדש בטובו בכל ובתמיד מעשה בראשית. ואתה בן אדם צריך לדעת שכשהעולם מתחדש, גם אתה חלק מהעולם. ככה אנחנו אומרים בברכת לבנה, כן? אותו ביטוי, שעם ישראל עתידים להתחדש כמו הלבנה, שגם הם עתידים להתחדש כמותה ולפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו. אז אם העולם מתחדש, אנחנו בטח. אז לכן אנחנו מדברים על ביום כ"ה אלול, על התחלת ההתחדשות של העולם. אז קודם כל, האור מתחדש. מה יש לאור להתחדש? האור זה הביטוי של היכולת שלנו לראות. וכל אחד בעולם יודע שאנחנו מיום ליום, משנה לשנה, מחודש לחודש, יותר ויותר לומדים להכיר את העומק של העולם. פעם היינו רואים עץ. היום אנחנו יודעים להבין את הקלורופיל שבתוכו, את הגאונות שיש בכל זרע, איך הוא צומח, את החשיבות הגדולה שיש לכל החומרי דישון. לא פלא שהיום האדמה נותנת פריה פי כמה וכמה מאשר בעבר. אנחנו יותר ויותר לומדים, מסתכלים יותר לעומק על כל דבר בחיים, ודאי על בריאות האדם, על פלא בריאת האדם, אנחנו יותר לומדים לעומק, אנחנו רואים יותר לעומק, רואים יותר לעומק ביקום. מה שחשבנו פעם על הגודל היקום, חשבנו 2,000, 5,000, 10,000, מיליון כוכבים, מיליארד כוכבים, פתאום מצטבר שזה, אנחנו רואים יותר. הקדוש ברוך הוא מאיר לנו כל פעם מחדש, מאיר את עינינו, והאר עינינו בתורתך. כן, העולם יותר מלא אור. ומקור האור, מקור האור, מקור האור זה בירושלים. כן, על זה נאמר ירושלים היא אורו של עולם. כי משם יוצאת האורה לעולם כולו. אז היום אנחנו לא רואים. אנחנו רואים שמירושלים יש הרבה ברכה, אבל המקום שממנו אמור לצאת היום אור, בעיניים יוצא ממנו חושך. כל הפורעים יוצאים שם, כל המשוגעים יוצאים שם. אבל אומר הזוהר הקדוש, זה רק בחיצוניות, בפנימיות. כל השפע של העולם מגיע משם. לא לחינם הישמעאלים נחזים שם בציפורניים שלהם, בכל הכוח. הם רוצים לתפוס את השפע, שיהיה להם את השפע. אבל הם לא מבינים שהם תופסים רק את המעטפת. אין להם שום נגיעה בשפע שקורה שם. הראיה, תראו אותם משחקים כדורגל, תראו אותם כועסים, עצבנים. איך אתה יכול להיות עצבני? במקום שכולו מלא אור, כולו מלא שכינה, איך אתה יכול לכעוס? איך אתה יכול לראות שם אבנים? וזיקוקים ובקבוקי תבערה? הם לא קולטים. הם רוצים לתפוס את האור. והם קולטים רק את המעטפת שלו. אבל אנחנו, שאנחנו רואים את המקום הזה, רואים אותו רק מרחוק. הלב שלנו קמה, קמה לך בשרי. ממש, צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי. אפילו יהודי הכי רחוק בעולם, שהוא מגיע לשם, הלב שלו נפתח. נפתח. זהו, זה מקור האור. וזה האור שמתחדש כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, יהי אור, יהי אור, יהי אור. וכך אמרו חכמינו, שאותו אור שאלוקים ברא בו את העולם, אותם מאורות גדולים, אותו אור עתיד לחזור לעם ישראל, קומי אורי, כי בא אורך. כבוד השם עלייך נגלה. האור הזה חוזר והולך וחוזר. יהיה רצון שנזכה באמת לראות את האור הזה בשיא תוקפו, וכל העולם כולו יאמר ירושלים, אורו של עולם.
רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.